ואהבת לרעך מתחיל וכמוך. בואו נדבר על פרשת נוח. ידעתם שבכל השנה שנוח היה בתיבה הוא כמעט לא ישן? ולא, זה לא בגלל הנדנודים של הגלים. חז"ל מספרים שנוח ובניו היו עסוקים בטיפול בחיות 24/7. לכל חיה היה את התפריט משלה ושעה משלה. אריה אכל בלילה, הזיקית ביום, חסד מסביב לשעון. אבל שימי לב, כדי שנוח יוכל לתת ככה לאחרים, הוא היה חייב לשמור על הטבע שלו, על השקט הפנימי שלו בתוך המבול. אי אפשר להשקות אחרים כשאת בעצמך בתביעה רגשית. ואהבת לרעך זה לראות מה אחר באמת צריך. גם אם זה דורש מאמץ, אבל זה מתחיל בזה שאת דואגת קודם כל לעצמך, למרחב בטוח, כדי שיהיה לך מאיפה לתת. החסד הכי גדול שאת יכולה לעשות לעולם, הוא להיות טוב עם עצמך. למי תעשי חסד היום? נתראה בפרשת לך לך.